בוקר טוב, יום שלישי, מסכת חגיגה, דף כ' עמוד א'. אם כן, אנחנו ממשיכים לעסוק ברמות השמירה מטומאה, ואנחנו נתקלים במימרה של רבי יונתן בן אלעזר: נפלה מעפרתו אימנו, כלומר, אדם שהבגד שלו, הסודר שלו, נפל, ואמר לחברו, תנה לי, ונתנה לו תמהה. חשוב לומר שמדובר כאן על אדם שהוא כמובן חבר ומקפיד על דיני הטהרה והוא נתן, לו, נתן את זה לחבר אחר, שעל פניו גם הוא מקפיד על הטהרה, אז זה טמא. למה זה טמא? הגמרא מסבירה, חזקה אין אדם משמר מה שביד חברו. ומכיוון שהוא לא משמר את מה שביד חברו, אז הוא ודאי לא שמר את זה בזמן שזה היה אצל החבר, אבל גם החבר לא, אה, לא חשש לשמור את זה, אומר רש"י. דמימר אמר, כיוון שאמר לי, תנה לי, והוא אינו יודע אם טמא אני עם טהור, לא חש לטהרתו. ויש כאן היסח הדעת. ולמחמירים בטהרות, אב היסח הדעת טומאה. כלומר, זה ברור שאני לא יודע מה קורה אצל השני, ואם אני נתתי את זה אצל השני, ודאי שאני לא שומר. וגם ההוא לא שומר, כי ההוא מבחינתו אומר, את, אם אתה לא שומר, למה שאני אשמור לך? מדברי הרמב״ם, אז כך, כך אפשר להביא מדברי רש"י. אבל הרמב״ם אומר במפורש שהסיבה שאנחנו לא, שזה טמא, בגלל שאנחנו חוששים, שם האדם, לא סתם שאדם לא שומר מה שנמצא אצל השני, אלא אנחנו חוששים שמא הוא ייתן את זה לעם הארץ. וגם אם הוא נתן את זה לחבר, אנחנו אומרים שאותו חבר לא שומר עליו, כיוון שזה לא שלו. אדם לא שומר על מה שלא אמרו לו שהוא צריך לשמור. יש כאן יסוד מאוד גדול. נקודת המבט היא ששמירה היא לא עניין טכני, אלא שמירה היא החלטה רוחנית. נפשית. באמת, יש מהפוסקים שפ, שפסקו, שפרשו, שמה שהרמב״ם אומר, שהגמרא אומרת, חזקה אין אדם משמר את מה שביד חברו, כלומר, כל דבר שהיה אצל החבר, אני לא, אני לא שומר עליו. אז ממילא הוא לא שומר עליי, והוא לא שומר על מה שהיה אצלו, ואני לא שומר על מה שהיה אצלו. אוקיי. Okay. נקודה שנייה שיש להתבונן בה, היא בהמשך הגמרא, הגמרא מדברת על נשים, אישה אחת שבאה לפני רבי ישמעאל ואמרה לו, בגד זה הרגתי בטהרה, ולא היה בליבי לשומרו בטהרה. כלומר, הרגתי אותו והקפדתי מאוד, אבל לא שמרתי בטהרה. וברבי ישמעאל שואל אותה, מתברר שנידה משכה איתם בחוץ, אמר רבי ישמעאל, כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים בלשמור, בליבו לשומרו טהור. אין בליבו לשומרו טמא. כלומר, מה שקובע בסופו של דבר זה השאלה איפה נמצא הלב של האדם. האם הלב של האדם אה, רוצה לשמור את זה או לא? למרות שברור שהבח... שהייתה החלטה עקרונית של האישה הזאת, שהיא רוצה לעשות את המעשה הזה בטהרה, הרי היא אומרת, הרגתי את זה בטהרה. למה? מכיוון שגם כשאדם מקבל החלטה נחושה, שהוא רוצה שמשהו יהיה בטהרה, זה עדיין לא אומר ש... שהוא שמר על זה. והעובדה שאדם קיבל החלטה עקרונית, ואפילו אם הוא... הוא נדמה לו בוודאות, שלא קרה שום מפגש עם טומאה, אם לא הייתה לך החלטה לשמור, אתה לא, אתה לא יכול להגיד את זה. מילתא דלורמיה עלי דאיניש, דבר שאתה לא מרגיש שמוטל עליך, אה, לאו דייטק. כמובן שבעלי המוסר למדו מכאן יסוד גדול בעבודת השם. שגם אם החלטת העקרונית, שאתה רוצה להיות ירא שמים, אתה רוצה להיות אדם שאומר תורה ומצוות, אדם צריך לדעת שזה לא מספיק. אדם צריך כל הזמן לשאול את עצמו, האם אני שומר? אני הולך לעשות פעולה, האם אני שומר על את עצמי ממשהו? האם אני מציף את השאלות, מהן השאלות שאמורות להעסיק אותי, כשאני הולך לבצע פעולה מסוימת? רק במקרה כזה, הוא יכול באמת להיות שומר. והאמת היא שהייתי מוסיף על זה עוד נקודה אחת בהקשר הזה, ואומר שלמדנו כאן יסוד גדול בחיים של האדם. אדם צריך להחליט שהוא מקבל אחריות. אדם שלא מקבל אחריות על משהו, ממילא, גם אם הוא באופן עקרוני מאמין במשהו, גם אם הוא חושב שדבר מסוים נכון, כל עוד לא קיבלת אחריות על הביצוע, אני רואה את זה כלא מבוצע. מסר גדול לחיים של כולנו. שלום, שלום ובוקר טוב.